אז אנחנו כעת מתחילים את המושב האחרון של הכנס, ומבקשים להקדיש אותו לספר, כמובן, בימים הרחוקים ההם, שזכה בפרס צ'רניחובסקי לתרגומי מופת, ולציון 25 שנה לפרסומו התאספנו כאן, וגם, לא רק לספר, אלא גם לשני מחבריו, לפרופסור יעקב קליין, ולמשוררת שין שפרה, זכה לברכה. אתמול, בפתיחת הכנס, כבר תיארה פרופסור סמט את הספר בימים הרחוקים ההם, את תוכנו ואת מעלותיו. אני מצטרפת כמובן לכל השבחים שהרעיפה על הספר, אך מודה שלמעשה חסרה לי פרספקטיבה של הימים הרחוקים ההם, בטרם יצא הימים הרחוקים ההם, כי כשאני התחלתי ללמוד הוא כבר היה בשוק. כל שכן כשהתחלתי ללמד מבואות על הספרות והמיתוס, הספר הזה ליווה תמיד את כל שיעוריי, והוא נמצא גם, אני מקווה שזה בסדר מבחינת זכויות, אבל בכל המצגות הוא מופיע בכל מיני אופנים, ולא פעם אני טועה איך בכלל ניתן היה ללמד על ספרות מסופוטמיה בעברית בלי הספר הזה. מה ידעו בכלל דוברי העברית על מסופוטמיה לפני שנת האפס, שנת 1996? אז אני מאמינה שחלק מהתשובות נקבל מפי שלושת הדוברים המכובדים במושב זה, ואת חלקם גם מצאתי בעיון בדבריהם, וקצת אדבר על זה אחר כך, אבל לפני הכל, הדור הצעיר. אז במפעל מבורך שחודש לפני כשנתיים, האגודה הישראלית לאשורולוגיה ולחקר המזרח הקדום יוצאת מדי שנה בכל קורא לתלמידי מחקר, גם השנה אנחנו נמשיך לעשות זאת, אז יוצאת מדי שנה בכל קורא לתלמידי מחקר לשלוח את עבודותיהם המצטיינות. זה יוכלה להיות עבודת סיום קורס, עבודת תזה, או מאמר שהתקבל לפרסום, ובלבד שהוא עוסק בנושאים שקשורים לאשורולוגיה ולחקר המזרח הקדום בגדול. והשנה. ואנחנו מעניקים פרס, כן, צנוע, ומכובד ויוקרתי מאוד. ובזכות, הפרס הזה הוא למעשה בזכותכם, חשוב לדעת, כי עכשיו רק יורי דיבר על דמי האגודה, והנה זה מפעל מאוד מבורך שנעשה בדמי האגודה, וזו השקעה מאוד משתלמת, פעם תורמים, פעם מקבלים, אז בבקשה. כמו שיורי אמר, מימי אהבה הלאה. השנה זכתה בפרס זה, עבודת תזה מעולה של עמי אסיאג, שנמצא כאן איתנו, ועוד מעט גם נקרא לו להגיע. עמי הוא תלמיד מחקר באוניברסיטה העברית, תלמידו של פרופסור אורי גבאי, ואני רוצה לקרוא לפניכם את השיקולים שהובילו את הוועדה לבחירה זו, ואחר כך נקרא לעמי. אז אתם יודעים כבר מי הוא, זה לא שאני פותחת כאן מעטפה, אבל הנה, אוקיי. אז העבודה הזוכה, The Corpus of Prayers from Girsu, The Earliest Sumerian MSL Prayers, זה שם העבודה, היא עבודת תזה לתואר שני, שנכתבה בידי תלמיד המחקר מר עמי אסיאג בהנחיית פרופסור אורי גבאי באוניברסיטה העברית. עבודה מעמיקה וחדשנית זו כוללת שני חלקים המתחרים זה בזה בחשיבותם וחידושיהם. בחלקה הראשון של העבודה העמיד אסיאג מהדורה מדעית ראשונה לתפילות קינה שומריות מהעיר גירסו. תפילות אלה המתורכות לראשית האלף השני לפני הספירה הן בחזקת העדות הקדומה ביותר לסוגה זו, אשר חוברה במשלב האמסל של הלשון השומרית. אמנם הקורפוס כבר מוכר במחקר זה יותר מ-100 שנה, אך עד עתה לא נערכה לו מהדורה מדעית, בעיקר מפני שהוא כתוב בכתיב עברתי, המקשה מאוד על הבנת המילים השומריות. בעזרת מקבילות שמצא בלוחות מאוחרים יותר, מאלף השני ואלף הראשון לפני הספירה, הצליח הסייג להעמיד, כאמור לראשונה, מהדורה לטקסטים אלה, מהדורה עומדת ברף האקדמי הגבוה ביותר. בחלקה השני של העבודה, דן אסיאג בהיבטים שונים העולים ממהדורת הקינות מגירסו שהעמיד, בהשוואה לטקסטים דומים ממקומות שונים ומתקופות שונות. מסקנותיו בחלק זה מעלות חידושים מחקרים חשובים ומקוריים בתחומי האפיגרפיה, האורתוגרפיה, הלשון, התיאולוגיה ותרבות הסופרים השומרית. דגש מיוחד, הוא שם על השאלה הוותיקה של לשון האמסל המופיעה בתפילות הקינה. לאור זאת,
לא ייפלא כי עבודתו של הסייג מהווה תרומה חשובה למדע האשורולוגיה ולתחומי דעת נוספים, והיא אכן כבר זכתה להערכה רבה בקרב חוקרים בארץ ובעולם. בשם קהיליית האשורולוגים וחוקרי המזרח הקדום בישראל, אנו מבקשים לברך חוקר צעיר ומבטיח זה על הישגיו המרשימים, ומצפים לקרוא את מחקריו העתידיים. בוא בבקשה. אני מזמינה כעת את עמי לבוא ולקבל את התעודה היוקרתית של האגודה לאשורולוגיה ולחקר המזרח הקדום. בבקשה. העבודה הזו זכתה כי היא פשוט הייתה מצטיינת מכל העבודות, אבל גם שאר העבודות השנה שהוגשו היו מצוינות, ובמקרה זה משתלב פשוט מצוין עם הנושא של הכנס שאנחנו מקדישים לספר ולמשוררת שין שפרה שכל כך אהבה את השומרית, ולחוקר פרופסור יעקב קליין שחקר את השומרית, הכל משתלב ככה באופן יוצא מן הכלל. אז תודה עמי על שנתת לנו לקרוא את העבודה שלך. ועכשיו אנחנו חוזרים לתוכנית ההרצאות שלנו. אז ראשון הדוברים במושב זה הוא פרופסור נתן וסרמן, שכבר הצביע בעבר במאמר ביקורת משנת תש"ס, אני מקווה שאתה לא הולך לצטט אותו, כי אני הולכת עכשיו לומר את זה, על החשיבות של הימים הרחוקים שלפני הימים הרחוקים מהם, כדלקמן. עצם קבלת הפנים החמה שזכתה לה הסופה, מאוהבי ספר באשר הם ומאנשי מקצוע כאחד, העידה עד כמה חסרה הייתה עבודה שכזו על מדף הספרים העברי. מעודדת במיוחד העובדה שהספר נמכר היטב, ושקהל היעד שלו איננו רק החוג המצומצם של מורים ואנשי האקדמיה. ואכן, מדהים להיווכח מגדול היה הפער שמסגר עם הופעת הספר, שהרי עד אז לא הייתה שום אנתולוגיה דומה שאליה יכול הקורא בעברית לפנות כדי לקבל ולו מושג מה מספרות מסופוטמיה. אז אנחנו מתחילים לטעום איך היה לפני, ומדברים יפים ונכוחים אלה נעבור להרצאתו הנוכחית של פרופסור וסרמן, אשר תתמקד בשאלה האם יש לספרות מסופוטמיה הקדומה השפעה על הקוראים והכותבים המודרניים. פרופסור וסרמן הוא אשורולוג בחוג ארכיאולוגיה והמזרח הקרוב הקדום באוניברסיטה העברית, ומכהן שם כפרופסור מן המניין. פרופסור וסרמן מתמחה בטקסטים ספרותיים ומאגים באקדית, בעיקר מן התקופה הבבלית העתיקה. בשנים האחרונות עוסק בקורפוס הריטואלים העוסק באהבה, המכונה Divine Love Lyric, יחד עם פרופסור רוסיו דריבה מברצלונה, שגם נמצאת איתנו, ובחיבור קומנטר לשוני נרחב למיתוס הטרחסיס, בשיתוף עם פרופסור מיכאל שטרק מלייפציג. כמשורר, זכה בשנת 2008 בפרס יהודה עמיחי לשירה עברית, ובשנת 2021 בפרס חיים גורי לשירה עברית, ונראה לי שאין מתאים ממנו כדי לספר לנו על עוד אנתולוגיות. בבקשה. אוקיי. תודה רבה. תמיד אומרים ש-the official language in this conference is bad English. עכשיו, the official language in this was, I don't judge, English, אבל עכשיו, now I will speak in Hebrew. האמת שאני התלבטתי מאוד בקשר להרצאה, מכיוון ש... מכיוון שזה לא פשוט לדבר על... זה... הכותרת והנושא הוא מאוד יומרני, לדבר על השפעות תרבותיות, זה כמו לדבר על מזג אוויר, כל אחד יכול לדבר על זה, מה זה בדיוק השפעה, על מי משפיעים, מי משפיע על מי, אלו דברים אמורפיים לגמרי ומאוד מאוד סובייקטיביים, אבל נלך ננסה לעשות משהו משכנע. בהרצאה שלי יש כמה חלקים, קודם כל מהי אנתולוגיה, אחר כך השאלה הקטנטונת, מהי השפעה תרבותית,
איזשהו ניסיון להבין ולהראות נקודות של השפעה של ספרות מסופוטמיה על כותבים בעברית ובשפות אחרות, ובמידה מסוימת לבדוק מה השפעתן התרבותית של אנתולוגיות במובהק ובאופן ספציפי לבסוף האנתולוגיה שלכבודה התכנסנו כאן על תרבות עכשווית, בעיקר בישראל. ובכן, מהי אנתולוגיה? מקור המונח אנתולוגיה הוא מיוונית, ופירושו אוסף של זר של פרחים. המקבילה הלטינית היא פלורילגיום, וזה נחמד לאשורולוגים כאן, מכירים כמובן את הסדרה פלורילגיום אריאנום, שהתחילה כספר שנועד למישל פלורי, שהיה תומך בחקר מרי, והקדישו לו ספר בשם פלורילגיום, מריאנו, כאילו זר פרחים לפלורי, כן, אותו, ובסופו של דבר הם הבינו שזה שם מאוד נחמד, והפכו את זה לשם של סדרה, פלורילגיום מריאנו. ובכן, בעברית אנחנו קוראים לזה אסופה. מקור הסוגה הוא מקובל לקבוע אותו בתקופה הלניסטית של מלאגרוס מגדרה, זה היום בירדן, מעל חמת גדר. כי העברתי את זה ממקינטוש ל-PC, horrible, הסתער, סוגריים ישגעו אותנו, בסדר? תהיו מוכנים לזה, אבל נסתדר. הוא חי במאה הראשונה לפני הספירה. האנתולוגיה שהוא כתב, מכונה סטפנוס גם, שוב, זר פרחים, כמאה שירים ואפיגרמות מיוונית, כמובן של אומנים, סופרים שכתבו, כותבים שחיו לפניו. הפריחה של הסוגה הזו היא הרבה יותר מאוחרת בתקופה הביזנטית, וזה לא מקרה, זאת אומרת, יש לנו הפוסטריוריות, המאוחרות של סוגה, של האנתולוגיה ביחס לתוכן שלה הוא מהותי. עכשיו, זה לא תמיד המצב, יש לנו היום אנתולוגיות של, לא יודע מה, ספרות פוליטית מסוג מסוים שנכתבה לפני חודש או שנה, אבל בדרך כלל זה לא המצב. בדרך כלל אנתולוגיות הן אוספות דברים שכבר קיימים בצורה מוכרת קודם לכן. מה היא איננה אנתולוגיה? וואי, זה ממש מעצבן על הסדריים. אנתולוגיה איננה אוסף של כלל הכתבים של מישהו, של חיים נחמן ביאליק או של... זה אנחנו מכנים אופרה אומניה בהרבה פעמים. היא גם איננה מהדורה כוללת של קורפוס מסוים, בחרתי סתם אלפן טיים פאפיירי כדוגמה. זהו היא איננה אנתולוגיה. מה היא כן אנתולוגיה? ובכן, אני קודם הבאתי כאן כמה אנתולוגיות מפורסמות, קודם כל של מפורסמת של Hebrew Verse, שטט קרמי פרסם בשנת 81, יש את המהדורה, יש את האנתולוגיה המאוד מפורסמת של The Golden Treasure, של שירה בריטית, מן ה-861, וכאן יש לנו את האנתולוגיה פלטינה שנמצאת בהיילברג, שהיא בעצם אחת האוספים הגדולים המפורסמים של שירה יוונית עתיקה, זה כתב יד מה-13 אני חושב. אוקיי, ובכן, אנתולוגיה היא אוסף של יצירות נבדלות, לפי המטאפורה, יש פרחים נפרדים, אוספים אותם לזר אחד. באנתולוגיה יש מרכיב מובהק של העדפה שיפוטית, אסתטית וסידור היררכי ערכי. מילים גסות, היום אסור להגיד דבר כזה, אסור לעשות שיפוט, אסור לעשות היררכיות, זוהי אנתולוגיה. אנתולוגיה היא אוסף של יצירות שנשפט כראוי להיכלל בה והוא מסודר בצורה היררכית. לאנתולוגיה יש תפקיד מכונן של שדה ספרותי ויצירת קנון, או שהוא כבר מתבסס על איזושהי תפיסה של קנון קיים. כשאני אומר תפקיד מכונן, אני מתכוון לכך ואני אומר את זה גם בהמשך, שאנחנו לא צריכים לחשוב על מי האנתולוג, על מי שעושה את האנתולוגיה, כבמידה רבה, כבמידה מסוימת פסיבית, אוסף את מה שקיים, אלא הוא בעצם מייצר את מה שהוא אוסף. אני קצת מגזים את זה, אני מעצים את הנקודה, אבל הוא מייצר
הוא מצביע, בוא נאמר, הוא גם אוסף וגם מצביע על מה שראוי לייאסף. עוד נקודה, עוד קודם למה שכתבתי, קנון רשמי. יש לנו טעות, נלך אפשר אחורה ללכת? כן. יש כאן דבר שצריך לזכור, יש לנו כאן טעות אופטית, שצריך לזכור, לפחות בהקשר, אני מדבר עכשיו כאשורולוג, כשאנחנו מסתכלים על הסופה, הסופה, של, של הימים הרחוקים ההם, או כל הסופה, כל אנתולוגיה מסופוטמית אחרת, יש לנו רושם שזה הקנון שהיה קיים בתקופה הקדומה. אנחנו בעצם מעבירים אותו, מתרגמים אותו, כן. אין לנו שום הוכחה לכך. אני לא אומר שזה בהכרח לא נכון, אבל א', השאלה האם היה קנון בתקופה הקדומה המסופוטמית, היא שאלה פתוחה, וב', מה תוכנו של אותו קנון, היא גם שאלה שהיא היא פתוחה. אם אנחנו בודקים את מספר היצירות היחידאיות, כן, האוניקום, היצירות שהן אחת מהן, יש רק אקזמפלר אחד מהן, בתוך הסופות מודרניות של ספרות מסופוטמיה, המספר יהיה גבוה מאוד. מה זה אומר? עכשיו, זה אומר, יכול להיות שיש מה שנקרא חוק מספר אחד בהיסטוריה SH, shit happens. זאת אומרת, יכול להיות שזה מה שנשאר. יכול להיות שזה מה שנשאר, אבל יכול להיות גם שזה, שבאמת היה רק אחד, והם בכלל, הם אמרו, well, it's a good work, זה עבודה יפה, אבל האם זה חלק מהקנון? לא. ואתה מסתכל יצירות בתוך הקנון, שאנחנו יודעים שיש לנו מאות, מאות אקזמפלרים, מאות, מאה נאמר, חלומו של דומוזי, דומוזי's dream, יש את זה, לא יודע, זה מאה אקזמפלרים. זה יצירה שהייתי אומר, היא כן בתוך הקנון הספרותי הקדום. כמה יצירות, כמה המנונות נפלאים יש, יחידאים, מה זה אומר? מה זה אומר עליהם בתקופה העתיקה? אני לא בטוח שאפשר להגדיר שהם בקנון הספרותי. זאת אומרת, הקנון המודרני של ספרות מסופוטמיה, לא בהכרח הקנון הקדום של מסופוטמיה, זאת הנקודה. לאנתולוגיה יש תפקיד מתווך ודידקטי. זאת אומרת, אנחנו מעבירים אל ידו קנון קדום, שדה קדום, לדור חדש, או הרבה פעמים לשפה חדשה. זהו? מה קרה? בני. אוקיי. דבר אחרון, שוב, אני בדם של הנקודות חוזרות קצת על עצמן, יש כאן תהליך פרשני. התהליך הפרשני אומר, אלו יצירות קשורות זה לזו, אנחנו מחלקים את זה למשל לסוגות. אנחנו ערים לזה, אני חושב שרוב התלמידים, לפחות אצלי בירושלים, יודעים שהסוגות המודרניות הקיימות הן ברובן סוגות מודרניות. המנונות, אפוסים, מיתוסים. לא מכירים את זה בעולם המסופוטמי. יש מונחים אחרים, לפעמים הם ברורים יותר, לפעמים ברורים פחות. יש בלג, ירשמה, ירשחונגה, יש, אבל זה לא בהכרח מדבר אלינו, אנחנו מסדרים אותם, אנחנו אומרים אילו יצירות עובדות אחת עם השנייה, איזה חשובות יותר, איזה בחוץ, איזה תהליך פרשני מובהק. אנחנו נחזור לאנתולוגיות בהמשך. בואו ננסה לראות מהי השפעה של תרבות עתיקה על התרבות העכשווית. ואין ברירה, יש דוגמאות, אני לא מרגיש שאני מסוגל ושיש לי זכות לדבר על משהו מעבר לדוגמאות. הדוגמה הראשונה שאני רוצה להראות לכם זה שני מבנים, הפירמידה של הלובר בפריז והפירמידה של מלון לוקסור בלאס וגאס, אין לכם ספק איפה יותר כיף, אני מקווה, ושתיהן בערך נבנו באותה תקופה פחות או יותר. הם, כמובן, בסדר, אם אתם, מה שנקרא סאטל, יש כאן סאטל הינט בהתחת הלוקסור למה הכוונה, יש כאן כן, איזשהו קיצור לעולם המצרי הקדום. אוקיי, זה סוג מסוים של הישענות או בעצם העברה של מרכיב מרכזי מהתרבות הקדומה המצרית לעולם המודרני. דוגמה נוספת שאני רוצה להראות לכם נמצאת דווקא בירושלים, ולא קל למצוא דוגמאות מקבילות בכלל בעולם, וזה ה-interior design של מלון מלך דוד, שנבנה שהמלון נבנה בשנות ה-30 והוא הוצב בצורה, זה מלון שנבנה בצורה הוליסטית,
יש לו היסטוריה מרתקת, עוד לפני הפיצוץ וכו', יש לו היסטוריה מאוד מעניינת. אנחנו רואים, אם השורנצר פעלה נכנס אל לשתות קפה בחסדרה, הוא היה מרגיש בבית. הוא באמת היה מרגיש בבית. הוא היה אומר, a little bit strange design, הוא היה אומר את זה, אבל בסך הכל הוא היה מרגיש בבית. זה נחמד שהיה כתוב שמעצב הפנים, הוף שמיט כתב, evoking by reminiscence the ancient Semitic style and the ambience of the glorious spirit of King David. בסדר? אז יש כאן משהו, זה שנות ה-30. Think about, אני רוצה שתזכרו את זה. דוגמה נוספת של אייקון מקביל מרכזי במסופוטמיה, שכמו שאנחנו יודעים, רוב הבנייה, לפחות בדרום, היא בניית לבנים, זאת אומרת שדברים לא נשמרים, אין לנו אבו סימבל, אין לנו את המקדשים הנפלאים ממצרים, דברים לא מחזיקים מעמד. יש לנו את הזיגורת באור בשנות ה-20, וככה הוא כיום אחרי שהוא קיבל שיפוץ מסיבי בימי סדאם חוסיין. זאת אומרת, הוא פשוט עשו לבנים מבטון, וזה ככה הוא נראה היום. אני רוצה להראות לכם משנות ה-30 ציור של מקס ארנסט, שנקרא, יש לו סדרת ציורים כזו, לוויל אנטייר. מקס ארנסט מהציורים, מהאומנים היותר נפלאים של המאה ה-20, הוא חי המון זמן, אני לא זוכר, ממש חי המון שנים, והוא בשנת 35-36 עשה את הסדרה הזו, זהו הזיגורת של אור. אני אומר לכם, יכול להיות שאני טועה, אבל זה, אני לא חושב שאפשר להתעלם מהקרבה, מהדימוי הזה. השפעה נוספת של אור, והוא כמובן מהסרט, אחד הדברים החשובים של הסרטים של המאה, של החלק השלישי של המאה ה-20, של בלייד ראנר, הסרט בלייד ראנר שמתאר את העולם הפוטוריסטי בלוס אנג'לס בשנת 2040 ומשהו, שזה ממש קרוב. זה נעשה ב-82, ואנחנו רואים את המרכז של העיר הזו, זה פשוט הזיגורת של אור. עם אותו, עם אותה, זה מופיע, אני פשוט עשיתי כמה סקרין שוטס, אבל זה מופיע ברוב הסרט. צריך להיזהר מאוד עם השפעות תרבותיות. יש לנו שני בניינים מפורסמים, יחסית מפורסמים בארצות הברית, ששניהם נדמה לי בקליפורניה, כן, שניהם בקליפורניה, והם זיגורטים, אבל ההשפעה היא כמובן לא השפעה של מסופוטמיה העתיקה, אלא של התרבות, תרבות הפרה-קולומביאנית. צריך להיזהר, רק קו ועת כזה, לשון אזהרה, שאומרים, השפעה תרבותית, יש סיכוי טוב מאוד, אופס, עשיתי עוד פעם משהו, בני. אני לוחץ כאן על משהו, לא, אני מצטער. אוקיי, תודה. שנות ה-30 אנחנו מוצאים השפעה ברורה ומודעת של אומנים פלסטיים מרכזיים, כמו הנרי מור בשנת 31, הושפעו, וכאן אנחנו, יש לנו עדויות ברורות שהאנשים האלה הכירו את הדברים שזה עתה יצאו, מאזור הדיאלה בעיקר, של הצלמיות הרבות האלה שרואים של האדם, של ה-pious prayers האלה. וזה נהיה girl with a clasped hands. במקביל יש לנו את הפסל, אלברטו ג'קומטי, גם בשנות טיפה יותר מוקדם, ב-27, טיפה יותר מאוחר, ב-37, וכאן הוא פשוט כותב גודיה. כן, זה אלו דברים שאנחנו לא צריכים לחשוב, הוא הכיר את זה והוא התעניין בזה. השאלה היא כמובן, מה מעבר לכך? זאת אומרת, האם זה נעצר בציורים של גודיה, כן, האם גודיה נעצר ברישומים של ג'קומטי, או שזה עבר הלאה ממנו והלאה? זו כבר שאלה שאנחנו נצטרך איכשהו לחשוב עליה בהמשך בקצרה. השפעות תרבותיות, חומריות, קיימות גם בעולם הקדום. אנחנו רואים כאן את שתי, יש הרבה דוגמאות לזה, של ראשי חומבאבא מתרקוטות מהתקופה הבבלית העתיקה, עם המעתק שלהם אל המערב במאה השישית, לראש של המדוזה אחת והגורגונות, באמת אותו לשון, אותו, יכולתי להביא דוגמאות רבות, לא כל כך רבות, אבל נוספות, של השפעה ברורה, שאיכשהו זה עבר, במאה השישית הזו, המאוד פעילה מבחינה אומנותית בעולם האגאי, מהמזרח הקדום לשם. דוגמה נוספת אחרונה שבכיוון הזה, אנחנו רואים את חומבאבא כנראה, אין לנו, זה חייב להיות חומבאבא, רגעת חומבאבא, אני נשען כאן במידה רבה על מאמר של טלאי אורנן,
מטפח הסנלו, מהאלף הראשון לפני הספירה ככל הנראה, ואנחנו רואים את אותה סצנה, את אותה העמדה, במקדש ארטמיס מקורפו, במאה השישית לפני הספירה גם. שוב, אותה דמות, אותה עמידה, את שתי הדמות מסביב. זוהי השפעה, במידה מסוימת זו השפעה הרבה יותר מעניינת, כי היא עוברת, ישנו איזשהו זיקוק של ה... זה לא שלקחו את בקבוק הקוקה קולה ושמו אותו במקום אחר. כאן יש קונספט אחר, ההפנמה היא הרבה יותר עמוקה, כמו שזה הועתק למיתולוגיה חדשה. בעולם של התרבות הפופ קלצ'ר, לא יודע, לא מונח נכון, פופולר קלצ'ר, לא יודע, אני מפחד להגיד איך זה, איזשהו קלצ'ר של מחשבים. יש מכסה מחשב ויש כאן, אור נמצא כאן? הנה אור, אור תמיד שלי, עזר לי בעניין הזה ושלח אותי לכל מיני משחקי מחשב שיש בהם, הם ברשת ומופיעות בהם דמויות. נרמסין, אשורבניפל, נבוכדנצר, יש גם חמורבי, והם מדברים אקדית, דרך אגב, אם אתה, הם מדברים אקדית. והאקדית, מי שיודע אקדית יכול להבין שמשהו, יש להם קול מאוד מפחיד כזה, הם מדברים כמו שמלך בבלי צריך לדבר. זאת אומרת, ישנה איזושהי הופעה של תרבות מסופוטמיה הקדומה, גם בתרבות פופולרית. אני לא בדקתי את זה בצורה מסודרת, אני לא בדקתי את זה בצורה, וזה קשה לבדוק בצורה מסודרת, אבל הקרבה של העולם, הנוכחות של העולם המצרי בתרבות פופולרית היא הרבה יותר גדולה מאשר של התרבות המסופוטמית. וזו שאלה מעניינת, למה התעסקתי, כתבתי על זה פעם משהו, לא בטוח שלגמרי צדקתי, אבל לפחות היה איזשהו ניסיון להסביר את זה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד סרטים הוליוודיים על העולם המצרי, אין סרט הוליוודי גדול של כזה ביג סלר, ממש סרט מוכר על התרבות המסופוטמית, זה לא מקרה. עכשיו בכלל כל הסרטים על העולם הקדום היא ויקינגים, זה ה- that's the thing now, עכשיו ויקינגים. בסדר, זה כבר מעניין, זה מעניין למה, זה באמת מעניין למה. בנטפליקס יש איזה 10 סדרות על ויקינגים, עם אחוזי צפייה מדהימים בכל העולם, זה מעניין. אם אתם שואלים אותי למה זה, איך אני מרגיש שזה קשור, זה קשור לשאלת ההגירה לאירופה. אבל אוקיי. השפעה תרבותית כיצד היא עובדת? זו שאלה שאני מנסה באמת בחוצפה לנסות לומר משהו על זה. קודם כל, השפעה של תרבות עתיקה על תרבות מודרנית במידה רבה עוברת דרך הממד הוויזואלי איקוני, ולא בהקשר הלשוני. יש כאן הבחנה אחת שמבלבלת אותנו. יש כאן נקודה אחת שמבלבלת אותנו, זה התרבות הקלאסית, היוונית, רומית. אבל היא אף פעם לא הייתה באמת עתיקה. היא תמיד הייתה שני צעדים מאחורה. בסדר, אני קצת מגזים, אבל היא תמיד הייתה חלק מהתרבות המערבית. לכן היא מבלבלת אותנו. תרבות עתיקה נפרדת, מופיעה בעיקר באופן ויזואלי איקוני. שנות ה-30 באירופה ישנה פריצה או התבססות, אפילו כבר מעבר לפריצה, התבססות של של האומנות המודרניסטית, לא יודע מה, פיקאסו, מירו, כל הציירים הגדולים, זה בין שתי המלחמות, ישנה התעניינות ברורה, ניכרת זה קצת מוגזם, כתבתי ניכרת, ניכרת, ניכרת רבה, בסדר, רבה זה סביר, התעניינות משמעות בתרבות המסופוטמית הקדומה, וזו תוצאה של הופעת הממצאים של החפירות הגדולות של השליש הראשון של המאה ה-20, או כן, במוזיאונים בעולם. זאת אומרת, יש לנו את אור בבריטיש מוזיאום, את לגש ומקומות אחרים בחפירות, גם משושן בלובר, ובברלין יש לנו את בבל מתחילה להופיע, ותל חלף שהייתה במוזיאון נפרד של פון אופנהיים, ממצאים פנטסטיים לגמרי. וכמובן שזה השפיע. המתווכים העיקריים לתרבות עתיקה כזו, אלה מוזיאונים קודם כל וספרי אומנות. וספרי אומנות משמשים, וזאת נקודה שצריך לשים לב, בעצם כאנתולוגיות. אלו אנתולוגיות של תרבות חומרית. יש, כל מה שכתבתי קודם, שאמרתי קודם על קיומה של מהי אנתולוגיה בעולם הכותב, בטקסטים, קיים גם כאן, יש בחירה
יש קביעת איזושהי היררכיה, יש איזשהו מהלך של תיווך דידקטי. אני מביא כאן כמה דוגמאות מפורסמות, בעצם השתיים המפורסמות ביותר הן של פרנקפורט, שתרומתו היא משמעותית ביותר, ופייר אמיה משנת 77-80. המהדורה הצרפתית הייתה ב-77, המהדורה האנגלית ב-80. מה בקשר להשפעה ספרותית? זו שאלה מסובכת. אני מביא כאן שלוש דוגמאות, כמובן מ-1500 אחרות אפשריות. יש לנו את אבשלום, אבשלום של פוקנר, לפי השם כמובן השפעה מקראית. הדמות אבשלום או דוד לא מופיעות בספר, אין. הוא לא קיים, אבל בכל זאת, לא, זה לא טעות דפוס כמובן. יש מאמרים שמתעסקים למה פוקנר כתב, קרא לזה אבשלום, אבשלום, מתורגם לעברית. יוליסס, הספר בין החשובים של המאה ה-20, אני עוד לא פגשתי אדם חי שקרא אותו, אבל אני לא קראתי, אבל אני יכול לדבר עליו שעה אם אתם רוצים. הוא תורגם לעברית, תורגם להרבה שפות, כן. את הפרק הסיום כדאי לקרוא דרך אגב, זה מפורסם, את כמה דפים אחרונים. אני לא אספר לכם מה קורה שם. ובחרתי דווקא לא ספר, אלא את האקס ליבריס של זיגמונד פרויד, מהאנשים המרכזיים, כן, באמת, אם יש דמות תרבותית מרכזית במאה ה-20, זהו זיגמונד פרויד, והוא כמובן, האקס ליבריס שלו פחות או יותר ב-1901, אני גיליתי, מצאתי מי האומן שעשה את זה, לא זוכר. וכמובן יש את סופוקלס אדיפוס והספינקס, שכחתי את המילה, עומדים שם, שוב, אתם רואים, זה הפנמה עמוקה מאוד של עולם ספרותי קדום לתוך עולם מודרני. עכשיו, מה יש לנו כאן? יש לנו שאלה של איך לזהות השפעה של תרבות קדומה, ספרות קדומה, סליחה, בתרבות מודרנית. ומכאן הלאה, אני שואל את השאלה גם, מה התפקיד של האנתולוגיות בתיווך של הספרות העתיקה לכותבים מודרניים. נסתכל קצת על האנתולוגיות שקיימות בספרות המערב, בלשונות המערב לספרות מסופוטמיה. לפני זה אני רוצה להפנות אתכם למאמר חשוב שאני במידה מסוימת נשענתי עליו, אני מפנה אתכם, הוא נמצא בקלות, אפשר למצוא אותו. The production of ancient Eastern text anthologies from the earliest to the latest, בספר החשוב, Orientalism, Assyriology and the Bible, יצא בשנת 2006. זה מאמר מאוד נוח שחוסך הרבה עבודה. האנתולוגיות הראשונות, כפי שאני מכיר, מספרות מסופוטמיה, הן הראשונה היא של שרדר מדיקל שריפט נודס אלטה טסטמנט מגיסן 1872 מצד שמאל, מהדורה השנייה כבר מצטרפים צימר ווינקלר מברלין, כן, 1901, כבר נשמע, יש כבר מהדורות ראשונות, וכמובן וינקלר וצימר מהדור השני, 1.5-2, שני נאמר, של גדולי האשורולוגים בגרמניה ובאירופה בכלל. המהדורה במקביל לזה היא שבברית, יצאה באנגליה בשנת 1873, אנחנו נמצאים 20-25 שנה אחרי גילוי הבנת כתב היתדות. זה פנטסטי. אתם רואים אבל, האנתולוגיה הגרמנית יש לה תזיקה אל עולם המקרא, האנתולוגיה הבריטית היא, לפי הכותרת לפחות, משווה את מסופוטמיה לתרבויות עתיקות אחרות. אלו שני מסלולים של אנתולוגיות. אנתולוגיה של, אנחנו עוסקים בה היום, שין, שיפרה ויעקב, כלי נשענות כמובן ומזכירות לא פעם מראי מקום והגבלות מקראיות, אבל היא לא נבנית כקיר מקביל לקיר המקראי. מבחינה זו, האנתולוגיה שאנחנו עוסקים בה היום, של יעקב קליין, וששין שפרה היא במסורת הבריטית. נסתכל על כמה אנתולוגיות שקיימות. 68 אנט, שמי ששאלה, לתשובתה של נוגה, מה למדו לפני שיצאה האנתולוגיה בעברית, למדו אנט. כן, זה היה בערך, היו שלושה ספרים חשובים. היה ספר אחד, התנ"ך, הספר השני, דפי זהב, אם רצית למצוא משהו, והספר השלישי היה אנט.
זאת היו שלושה ספרים שהיו חשובים לחיות בהם. אחר כך יש לנו ב-87 אנתולוגיה של ספרות שומרית, שזה קצת סוי גנריס, זה של יעקובסן בשנת 87. ב-89 המהדורה, האוסף הצרפתי של בוטרו וקריימר, לא רק אלו דיו, כאשר, לא יודע, שם, שאפשר לחשוב על הרבה שמות יותר מוצלחים מזה. אחרי יש לנו את הסופה של דלי מ-89, וכמובן, בשלב המודרני יותר, מ-93, יש כמה מהדורות כבר שזה של בן פוסטר, Before the Muses, ב-96 המהדורה הראשונה של שין שפרה ויעקב קליין, the context of scripture מופיע 97 במהדורות תוספות 2003, זה הופך להיות אינטרנטי, והמהדורה, והסדרה תואת, טקסט אוס דה אומוול דס אלטן טסטמנט, שהיא עדיין יוצאת כל הזמן. יש נויה, יש סדרה חדשה של זה, וזה יוצא ויוצא ויוצא, און, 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 כל מה. זה, היא קצת שונה כאן, כי היא מהדורי, יש לה, אני לא רוצה להגיד יומרה, לא, זה לא יומרה, יש לה ניסיון, שגם הרבה פעמים, אומרת, יש לה כוונה שגם מתממשת, להיות כלי מדעי. יש הערות שוליים שהן משמעותיות. וזה קצת שונה מאשר מהאנתולוגיות האחרות. זאת אומרת, יש בה יותר מאשר רק תרגום. יש בה גם בהערות שוליים, לפעמים תיקונים של אקדית וכו' וכו'. פון זורדן, רוימר ואחרים. מה קורה בעברית? בעברית יש לנו, האמת שאין לנו, אבל בכל זאת אמרתי, נו, יאללה, בוא נעשה קצת מאמץ, נביא מישהו. אז יש לנו את, במידה מסוימת, את שאול צ'רניחובסקי. עכשיו, שאול צ'רניחובסקי הוא דמות מעניינת, כמובן, ידע יוונית, תרגם את האודיסאה, זה יותר יפה מאשר הומר עושים, זה יצא ממש תרגום ממש מוצלח. לא שואת, יש לו עברית נפלאה, התרגום שלו, הוא לא, יש שם תרגום חדש של אליעד ואודיסאה של שבתאי, אבל אקדית כמובן הוא לא ידע. הוא לא ידע אקדית, הוא תרגם את גילגמש בוורשה ב-1924 מהגרמנית. אבל תשימו לב, יש לי, זה הצעה בשתי מהדורות, המהדורה הראשונה, הוא מכניס את שירי הנקריון מיוונית שאותה הוא ידע. זאת אומרת, יש לנו כאן סוג של אנתולוגיה, יצירות גדולות מהעולם הקדום ביחד. האדם השני שאני מזכיר אותו, יעקב פרמן, היה דמות מעניינת. הוא יצר את האנתולוגיה הזו ממשלי אשור בבל, ספר שהוא עשה, יש לו החלטות, היו החלטות עריכתיות לא נכונות. הוא העתיק את האקדית לאותיות עבריות, ואז תרגם, וזה ספר שלא הצליח להשפיע במידה רבה, וגם דמותו של פרמן הייתה, הוא לא נכנס לאקדמיה, ומבחינה זו, זה לא, אני לא בטוח כמה אנשים באמת, זה נשמע שיפוטי יותר מה שאני רוצה לומר, אבל זה לא ספר שהייתה לו השפעה רחבה, אוקיי. יש לנו שלוש, כמובן, האנתולוגיה הראשונה והראויה, זה מצד ימין, אבל עשיתי מאמץ נוסף לומר שיש עוד מאמצים של אורי ותמר וייס, אורי גבאי ותמר וייס ב-2003, זה איננה בדיוק תרגומים, אלא יותר פרפרזה של מה שכתוב בטקסט, זאת אומרת איזשהו סיכום של טקסטים, של טקסטים מסופוטמיים שונים, וב-2022, כן, הספר שלי שאוסף לחשים בלבד, מהקדית ומשומרת. מדוע יש כל כך הרבה אנתולוגיות? ההופעה של אנתולוגיות היא, זה לא מקרה שיש כל הזמן אנתולוגיות נוספות. מכיוון שאנתולוגיות חדשות מאשרות מחדש שספרות מסוימת היא רלוונטית ושיש ומהותית לקוראים המודרניים. זאת אומרת, קודם כל יש חיים של תרגום, יש תרגומים נוספים, יש תרגומים של, אין לי דוגמה עכשיו שקופצת לי לראש, יש תרגומים שתרגמו, אני יודע מה, איך זה נקרא, האדום והשחור של סטנדל. תורגם לפני, לא יודע, לפני 50 שנה יותר, אני חושב, אתה מתקשה לקרוא את זה היום, בעברית, אני מתכוון.
אולי גם צרפתית, אבל בעברית, אתה לא, זה, יש תרגום, אני חושב שתורגם מחדש, אני, לא משנה, יש, יש חיים נוספים לתרגומים כל כמה עשרות שנים, לפחות בעברית. מה? כן, נכון, אתה צודק, בן צודק, תודה. הקומדיה האלוהית של דנטה, התרגום שיש של, וואי, דיקמן, דיקמן, כן, האבא, נכון? כן, כן, אז זה היום אתה לא יכול לקרוא, אני מתקשה לקרוא את זה. אני מדבר על עצמי, יש, אני יכול לומר, יש תרגומים חדשים. אני אסיים. עוד קצת, עוד אחרי המעט. הדבר השני הוא, אוקיי, זה אמרתי, אתם, אני, נאמר לי, אני ממשיך מהר. אוקיי, הדבר השלישי, התפקיד הפרשני המכריע, זאת אומרת, ישנה אמירה חדשה כל פעם, מה אנחנו יודעים כעת שלא ידענו קודם. דוגמה מובהקת היא עלייתן לדעתי, כניסתם של הלחשים לתוך הקנון המסופוטמי כחלק ספרותי. זה לא היה בעבר, היה הרבה פחות בעבר מאשר היום. זאת אומרת, יש איזשהו תהליך פרשני או של יצירות שומריות מהליטורגיה השומרת. היום זה נכנס יותר מאשר היה פעם. מכאן, ואני מגיע לסיום, לאט לאט, לא ממש, שקהל היעד של אנתולוגיות הרבה פעמים הוא יותר, אני קורא לזה כותבי האנתולוגיות. זאת אומרת, זה תהליך, זה כתיבה, זה עובר דרך הקהל, אבל בפעמים זה חוזר בעצם אל מי שכותב, אל הקהילה שכותבת את האנתולוגיות. הספרות מודרנית היא בעברית, בהשפעה, אני מביא דוגמה אחת שאני מכיר, כתבתי על זה במקום אחר, של טד יוז, היה בעלה של סיבלי אף פלאף, משורר מהמרכזים באנגלית במאה ה-20, הוא כתב את השיר הזה, תרגמתי אותו, שאוקיי, נקרא מהר, בראשית הייתה צעקה, אשר ילדה דם, אשר ילדה עין, אשר ילדה אימה, אשר ילדה כנף, אשר ילדה עצם, חבל, הייתי צריך להביא את האנגלית, I'm sorry, I didn't bring the English, anyway, this is from English, of course. אשר ילדה גרנית, אשר ילדה סגול, אשר ילד כינור, אשר ילד זהה, אשר ילדה את אדם, אשר ילד את מריה, אשר ילדה את אלוהים, אשר ילד מאומה, אשר ילד את לעולם לא, לעולם לא, לעולם לא, אשר ילד עורב, צבחה לדם, תולעים, קרומים כל דם. הדבר הזה בוודאות מושפע מלחשים בבליים עתיקים. זה פשוט אותו דבר. אני קורא, אני תקראו בעצמכם את הטקסט מצד שמאל למטה. הוא למד בקיימבריג' בשנות ה-50, ארכיאולוגיה ואנתרופולוגיה. ויש מכתבים שלו שמספרים שהוא באמת התעניין, הוא כותב, הוא מתכתב עם אמנים אחרים, יש לו עניין בתרבות המסופוטמית הקדומה. בעולם הספרות העברית, אני מביא את פנחס שדה. פנחס שדה היה לו תפקיד מקום מרכזי בספרות באמצע המאה ה-20 בישראל, הוא קצת במידה מסוימת נעלם, זה דבר מדהים, כי הוא היה אדם מרכזי, ובספר שלו משנת, יצא באמצע שנות ה-70, אני חושב 72 זה יצא, אנחנו קוראים את הקטע הזה, וארבעה ימים צפה התיבה עלי תהום, שעומקה הגיע ל-2000 אמה ומעל, ואתה היית האחד שהרהרת, אדמה ידמה הדבר לדרך האדם על פני החיים, וכחיים את החלומות, צפנה תיאמת, ‫וויתנה את הדגים המוזרים, ‫הדולפיני וכו' וכו'. ‫יש לנו כאן שני אימג'ים מרכזיים, ‫זה הטבע של נוח כמובן, ‫ותיאמת, כשכל ההקשר ‫הוא לגמרי לא מסופוטמי. ‫הוא נוסע מישראל לאיטליה, ‫עם כל ה... ומה שיש לו בראש זה רילקה, ‫ולאונרדו דה וינצ'י, ‫והוא לגמרי לא מסופוטמי, ‫אבל זה משתלב בצורה אינהרנטית ‫בתוך הכתיבה שלו. ‫אין הרבה כאלה דוגמאות. ‫סופר נוסף, שבמידה מסוימת קצת נשכח, זה יהיה דוד שחר, פחות או יותר באותו דור, שכתב לא מעט ספרים. הוא תמיד היה כזה קצת, מה שנקרא בצרפתית, מודי, קצת מקולל כזה. לא אהבו אותו כל כך, ככה הוא לפחות הרגיש, אבל חי בסוף ימיו בעיקר בצרפת. והוא פרסם כמה וכמה ספרים, כולם עם כותרות ברורות מסופוטמיות, כן? המסע לאור כסדים, נינגל, חלום ליל תמוז. עכשיו, על מה זה מדבר? זה מדבר על ירושלים המנדטורית ברחוב הנביאים. זה שילוב עמוק ביותר, כאילו זה עובר כחוט. זה לא הומאז', זה גם לא פסטיש. זה שילוב של חומרים. יש לי כאן קריאה, אבל אני אדלג על זה. שין שפרה,
ששפרה הייתה הרי משוררת, והיא כתבה לא מעט ספרי שירה, ואני אקרא איתכם שיר אחד שלה, שהיא כתבה בשנת 87. ריח יסמין והדרים, מגעי רחמים, איננה קוראת למרגלות עץ התפוח, מזמינה את דומוזי לאפרות הבוסטן. מישהו מאנשי המקהלה, ריטואל, אולי מבקש רפואה לאלם לקיץ שיאחר פעמיו, במאמרי כשפים, מדוע, שואל עזר, מדוע עליו למות, מפני שנגע בערוותה, בגלתה בשומרית הקדושה, ולי אביו מבשר בברכת הדר את השלף והחורף הבא, אחרי הסתיו הוא ימות, אך הוא ימות בקיץ, הנער ימות בקיץ, זה חייל שנהרג בלבנון, וכל הסצנה היא סצנה של בנינה ודומוזי, כשדומוזי כמובן מת. אני מכיר, לא מכיר עוד יצירה בעברית, או בשפה אחרת, שיש במילה בשומרית, שנכנסת פנימה, ומי שלא יודע שומרית, לא יודע שזאת גלה היא מילה לערווה הנשית. זה מה שיש, בסדר, כמובן שהשין שפרה הייתה בקרבה אינטימית עם השומרת והיא הכירה את זה. סיכום, פתאום סיכום, out of now, אפשר לקשקש הרבה, אבל צריך לסכם. אז אמרתי, השפעת תרבות עתיקה כלשהי על התרבות עכשווית מתבטאת, זה נורא לא נוח. אוקיי, השפעת תרבות עתיקה כלשהי על התרבות העכשווית מתבטאת קודם כל בממד הויזואלי איקוני, ולא בממד הספרותי. זה מצער אולי אותנו, אבל זאת המסקנה שאני הגעתי אליה. כל זה בניגוד, כמו שאמרתי, לתרבות הקלאסית, שנוכחת בתרבות המערב ברבדים עמוקים באופן אינטימי במשך מאות שנים, ובמידה מסוימת גם בתרבות, בניגוד לתרבות מצרים, שהייתה מוכרת במערב מאז כיבושו של פומפאוס, נדמה לי, את מצרים, איפשהו במאה הראשונה לפני הספירה. כן? והחדירה היא שם איקונית. התרבות המסופוטמית חודרת לא פעם, וזה כבר מימי דליץ' ועוד וסמית' ולוח 11 של גילגמש, דרך המקרא. דרך המסלול הטקסטואלי דווקא. אלא שחדירה במסלול כזה היא בעלת רוחב מוגבל, והיא מתקשה לייצר השפעת עומק, בעיקר כשהמקרא בשנים, עשרות השנים האחרונות במערב, מאבד ממרכזיותו כנקודת כובד תרבותית. זה נראה לנו מוזר אולי בארץ, אבל לדעתי זה מה שקורה. דרך אגב, אני לא בטוח כמה תלמידים בארץ, מהחינוך הממלכתי, יכולים לקרוא פרק תנ"ך בלי לטעות בערך 80 אלף פעם. מה? אפילו פסוק, לא מסוגלים לקרוא. גם אצל כותבים כנעניים, שאנחנו נשמע עליהם עוד מעט, יונתן רטוש, אהרון אמיר ותמין תמוז, לא ניכרת לדעתי השפעה מסופוטמית משמעותית. אני אומר את זה בפחד ובחילו ורעדה, כי יכול להיות שאני טועה. יש שם מה שאני ראיתי, השפעה אחרת, שהיא השפעה אוגריתית, איזושהי השפעה מקראית, איזשהו הדהוד מקראי. אני לא מכיר, אבל אני לא עבדתי על זה בצורה משמעותית, אני יכול להיות שאני טועה, אני אומר את זה באמת, לא בכנות ולא בצניעות מדומה. יכול להיות שאני טועה, אני לא גיליתי אותה, השפעה מסופוטמית ממשית. אנתולוגיות של ספרויות עתיקות בכלל, הן כן משפיעות בעיקר על האקדמיה, וזו אולי השפעה מסקנה קצת פסימית, יש לדעתי השפעה מוגבלת על הקוראים החיצוניים הרחבים. דבר אחרון, דילגתי, על הימים האחרונים, היום זו השקופית האחרונה, אני מסיים. לדעתי ההשפעה היא קודם כל של האנתולוגיה המרכזית הזו, היא בתחושת ההצטרפות של האשורולוגיה בישראל לרצף גדול של אנתולוגיות מסופוטמיה בספרות העולם, דרך האגב. בספרדית, אולי רוסיות תתקן אותי, אני לא מכיר. באיטלקית יש אנתולוגיות חלקיות. לא בכל שפות המערב יש אנתולוגיות גדולות. ברוסית יש, אבל חלקית. בפורטוגזית אני לא מכיר, ואני אשמח לשמוע. האנתולוגיה הזו של שנות ה-96 שיקפה במידה רבה לתחושתי את תחושת הביטחון העצמי של האשורולוגיה המקומית
ועמידתה בשורה אחת עם קהילות אחרות אשורולוגיות בעולם. היא גם חרתה קו ברור והציבה אמירה לאקדמיה ולציבוריות הקוראת בישראל, אנחנו קיימים כאן. במידה מסוימת, אני לא מוסיף את זה, אני לא כתבתי, אני מוסיף את זה, היא הציבה את עצמה כמה שאני, מה שלנצברגר קרא, "Eigen Berufliche", זאת אומרת, אנחנו נמצאים כאן לעצמנו. אנחנו לא בהכרח עומדים כתלויים במקרא, וזה מעניין שהאונתולוגיה הזו מקורה באוניברסיטת בר אילן. ואני אומר את זה בהערכה עמוקה. קשה לעמוד את ההשפעה של האונתולוגיה, אני לא יודע איך למדוד את זה, לא יודע איך מודדים את זה, אבל במידה רבה יש משהו שאני מכיר טיפה, וזה הכתיבה הפובליציסטית בעיתון הארץ. אני חושב שהיא במידה רבה בזכות האורך, שמקבל או לא מקבל, הוא מפרסם הרבה דברים שם. לדעתי אנחנו נמצא יותר טקסטים מתורגמים מאכדית או משומרת מאשר מ... מה כתבתי שם? סינית, יפנית או סנסקריט. תאמינו לי, בסנסקריט יש לא פחות טקסטים, והם אונתולוגיות נפלאות, מסובבות את הראש. מתי ראינו בארץ תרגום מסנסקריט? תודה רבה לכם ובעיקר ליעקב קליין.